אז אני דקל אביתר מבית אורן, אני עובד בבננות החוף כבר 12 שנה. בננות החוף קיימת מ-2008. אנחנו פרוסים בארץ מאזור עוטף עזה עד קריית שמונה. יש לנו 36 שותפויות בארץ. מגדלים באזור 40 גידולים שונים של פירות וירקות, בננות, אבוקדו, אננס, ענבים ועוד מגוון של גידולים. אנחנו בעצם עובדים נטפים כמעט ביום היווסדה של החברה. כבר המון שנים עובדים איתם יד ביד בקשר הדוק. בחרנו לעבוד עם נטפים מכיוון שהמים בארץ המחירים רק עולים ועולים, ובעזרת הטפטפות שלהם אנחנו מצליחים להגיע לדיוק הנכון ובמיקום הנכון כדי לתת את ההשקיה המקסימלית לחלקה, ומה שכמובן גם אחרי זה משפר את הגידול וחוסך לנו המון עבודה של תיקונים וסידורים עם המון אחריות ותפוקה למהלך השנים שהיא מדהימה. אז הפתרונות שאנחנו עובדים עם נטפים זה כמובן הטפטפות, שזה המוצר הדגל של נטפים. אחרי זה יש את הצנרות מהתשתיות עד הצנרות הקטנות, העזרה בתכנון, איך לעשות פרויקטים גדולים. פעם היינו עושים פרויקטים קטנים ובעזרתם הגענו לאלפי דונמים שאנחנו יודעים להקים. יש לנו יחס מאוד מאוד אישי עם נטפים, קצת דומה למשפחה. אני מרגיש שעל כל שאלה וכל דבר אני יכול להתקשר, אם זה 6 בבוקר, ב8 בערב, ביום שבת. תמיד יש מישהו שיענה, מהרמה הכי נמוכה עד הרמה הכי גבוהה, עוזרים לנו תמיד. אז המטרות העתידיות שלנו זה בעצם להמשיך לגדול ברחבי הארץ ולפתח עוד תחומים, כמו שבשנים האחרונות הכנסנו את תחום הענבים ותחום הסברס ותחום הפסיפלורה, ולעזר בנטפים, ללכת איתם יד ביד שיתנו לנו פתרונות במקומות בעייתיים ובמקומות פחות בעייתיים, שיעזרו לנו בעצם לנהל את כל המערך הזה. מאחל לכם עוד הרבה שנים של הצלחה, של למצוא עוד המון פתרונות. אנחנו איתכם יד ביד, מוכנים להיות שותפים לניסיונות, לכל דבר שתרצו, אנחנו פה.